לא פעם רק בגלל קטע אחד בסרט או בסיפור, אוהבים לקרוא את אותו סיפור פעם נוספת. בנקי כניסתה בין צוקים היה לה שותה המים, מעליב עלה אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנשכח. כך היה לה מעליב עלה, מעליב עלה, מעליב עלה, היה לה מעליב עלה, מה אל הצוק ליבי, אל המעיין חיי, אל הנשכח. כך הסיפור שלנו מתחיל ביער אבות בין עצי השוח לעצי אילן רמי קומה, או בין אור בוקר לאור לילה מפוזם בכוכבים, ברק עינים את התפארה, או יותר מדויק השלים מוחמד מצא את עצמו עזוב ובודד, או יותר מתקבל על הדעת, אבוד ללא אבא או מישהו קרוב שיחזיק לו יד וישמח את ליבו הדואב אחר שעזב את הבית בעוד מועד, ינחם כאשר הוא יהיה זקוק למילות עידוד ויחס, מקומם לתקומה למען לא נבוש, שיהיה לו לאן ללכת, לאן לפנות, איפה למצוא את עצמו, אך מה שהיה בחיקו זה יער אבות מיושב עם חיות פרא, קופים וחיות טורפות, אך בין כך ובין כך, בין לילה לאור יום, בין עצי אשוח רחבים ולעצי אלון רמי קומה, לא היה משנה לצד מי ישכב בלילה, יאכל מלפפון וגזר שקיימים בעיר הגדולה, אך מה לו ולעיר אם לא מזון וצרכים מיוחדים. יום אחד במשך השנים שבילה את זמנו החופשי ביער בחיק הטבע, במקום בו הרגיש שלם אימה ששלו ובשיוכו, והוא הגוף והנפש, האהבה והרגש, ראה הוא טיגריס נח לו ליד אגם מים זקים וטהורים, שבתוכו ראה קורקודיל פותח פיו בפיוק וזומם ללכוד את הטרף הבא, כמו כלב ים ששם היו לא מעט כאלה די פטים, כפי שהם נראו לו, מתהלכים בקפיצות קלות ולא זהירות, בחיוכים מלבלבים או מלבבים. מוחמד נופף את ידו למולו של הטיגריס, יעני מה נשמע חבר במרכה, אך הסתבר ששוב טעה, זה לא אותו ברדלס שהכיר לפני שנים מספר, איתו היה מבטלה בנעימים ברחבי היער, והוא זה מי
שהביא את ביטחונו ביער לסוח ולשוחח עם עצמו, ללכת לשם בימים שהרגיש בודד וחסר ערך עצמי, אך כעבור הזמן כאילו עבדו עקבותיו במרכאה של הברדלס, הוא נעלם סימן קריאה. לא היה למי לפנות ואיפה למצוא את עצמו. מוחמד אוהב אנשים, אבל לא תמיד כשהם חמושים בלשק וגורמים לצער בעלי חיים במרכה, רחמנה לצלן, ראשי תיבות. בקורדינציה נפלאה, כאשר הטיגריס הסתער לעברו של מוחמד במפתיע, מוחמד קיפץ לענף וממנו לאבני סלע חלקלקים, כשאימו ביטחונו לטבע הבריאה שלא ינטוש אותו בעת צוקה מעין זו. והטיגריס המופתע בשינוי מסלולו של הנבד בן התמותה, שכעבור הזמן סיגל ביקורו ביער בימי חול אביביים, כאילו זה כאן בית מגוריו המשניים, נעצר מלכת. גם מכיוון שפחד להחליק בין אבני הסלע הגלגלים, וגם מכיוון שראה הוא את הטיגריס שלם בהיותו ביער הירוק והמלבלב, ולא במקום מחליק ומחשל, אך גם יחד מסכן את מצב רוחו המתרומם כאשר יחליק חלילה. הטיגריס במחשבה תחילה שאג לעברו של הקורקודיל, כאילו אומר לו, עכשיו תורך, מכאן הוא לא יצא בחיים במרכאה. הקורקודיל הנפעם, כאילו, מה לי ולך במרכאה? אתה הבאת אותו, אתה גם תיקח אותו במרכאה. לכל אבני הסלע והסלעים העוינים. אך מוחמד מאמין ביושרו של הטבע, הוא לא כל יום מגיע, הוא בא גם לא כל שבוע, זה נכון, אך מה יהיה אם לא יהיה לו לאן ללכת במציאות שאין לו מה לומר לגבי יא, חוץ מ תודה רבה, סימן קריאה. היה נפלא, באמת, סימן קריאה. העולם גדול, ענק, סימן קריאה, ואתה רק אחד. ותודות לאדמת כל חי, מצאתי את מקומי כאן לעת ברירה, כשאין ברירה. הקורקודיל לא זה ממקומו, רק עינו הפקוחה נראתה לו כהלצה במרכאה טכנולוגית. אהלן, הוא אומר, מה נשמע, סימן שאלה? מה שלומך, סימן שאלה? הקורקודיל ממצמץ פעם, פעמיים, שלושה, ואז מוחמד מבין שאין זו הלצה. מכאן הוא יצא בנזק שליש ובמכוון. מוחמד ראשית מחייך מקף חיוך הגמומי, הוא בעצמו מבין שחייו הם לא זמניים, והלוואי שלא ירגיש מאומה, שילך ולא יחזור לכאן. הקורקודיל מנחשש מה הוא חושב, שיספר זאת לאמא, מעליב במחאה. הוא מחה דימה אחת או שניים מקף, פעם ראשונה שהוא מתחיל לבכות. ביער זה בין אלונים רמי קומה ועצי אשוח רחבים,
ובינתיים מופיעה לידו קוף עם סמלה סגולה וסומק בעלי חיים, ואומר לו, שלום, סימן קריאה, צריך עזרה, סימן שאלה, ומוחמד משתתח על הקרקע מול רגליו של הקוף, ומגולל את סיפורו בפניו הססגוניים. שלם במילה אחת או שניים, במרכאות הקוף מרצין, יעני מזעיף את העיניים בכעס לעברו של הטיגריס, ואחריו מוחמד המנומס, הוא בא ביחס אדיב וזמר כך מכניס, על שק בננות ונבד ויתרתי, אבל על בן תמותה שבא ליער בלא רשותו של המלך להנים את זמנו החופשי בלא עוול בכפו מקף, לא אבטר, סימן קריאה, אם לא תתפוס אותו אני לא יודע מה אני אעשה לך, סימן קריאה. הטיגריס גמגם של הסלעים, הוא לא מחליק או מתגלגל או מביא את מוחמד שבר כלי, והקוף בזעף משיב, אתה הבאת אותו לכאן, אתה גם תיקח אותו אליי. הקורקודיל שרואה את כל התרחיש פותח את פיו, וממנו מנצנץ יהלום כחול חצייו, אדום חצייו, מה שיוצא סגול, סוגר פיו חזרה ואומר, אם תיקח אותו מכאן תיקח עוד לא מעט יהלומים ואבני חן שמצאתי במשך השנים. מוחמד מתחיל לחשוש, והרי מירה הוא יצא במזל טוב אם הוא יישאר בחיים, בהיותו בן של זקנים טובי לבב ומיוחסים בקהילה. הקוף שב אל מוחמד, מנחית על כתפו את ידו ומציע, ושאולי תשב עמי ללגום כוס של שוקו. מוחמד לא מבין מה עליו לומר להצעה זו של הקוף, שלפי איך שהבין נכון הוא גם מלך היער, ולכן השיב לו, למה לי? הקוף צחק ומשיב, תגיד, אתה צוחק עליי? סימן שאלה במחאה. ומוחמד עונה לו בשאלה על שאלה זו, תגיד, אתה דפוק? סימן שאלה, סימן קריאה במחאה. הקוף מוחק את החיוך שעל פניו המרנינות זוהר וכן, ומתחיל לקפץ בו במקום על פני הקרקע, בו מוחמד מרים גבה ימינית ולאחריו מוציא את הפלאפון ומצלצל לחברו הטוב אחמד ומספר לו איפה הוא נמצא. אל תתבלבלו, סימן קריאה, מוחמד ואחמד זה לא אותו אחד. אחמד הוא חמוד ומוחמד הוא נחמד. אז אחמד מציע למוחמד שיציע לקוף הצעה שכזאת, נקודותיים. כסף אין לי, וגם לא זהב. אבל אתה יודע מה יש לי, המון, סימן שאלה. והקוף בהתרגשות קיפץ, מה? סימן שאלה, סימן קריאה במחאה. ואז מוחמד שר לו את השיר
שניים סינים עם כינור גדול ישבו בצד הרחוב ופטפטו בקול גדול. בא שוטר תפס אותם וזה הכל. שניים סינים עם כינור גדול מקף. ואז הקוף שאל נקודותיים, למה השוטר עשה את זה? סימן שאלה. ומוחמד השיב נקודותיים, כי צריך להיזהר מכל אחד שהולך כאילו עם מזוודה של כינור, במיוחד אם הוא סיני. ומוחמד ממשיך לשיר נקודותיים, שניים סינים עם כינור גדול ישבו בצד הרחוב ופטפטו בקול גדול. והקוף בשאלה נקודותיים, פטפטו בקול גדול. מוחמד משיב סימן נקודותיים, פטפטו בקול גדול. פטפטו סימן שאלה. הקוף נדם ומוחמד ממשיך לשיר נקודותיים. בא שוטר תפס אותם וזה הכל. זה הכל סימן שאלה. הקוף לא יודע איפה למצוא את עצמו. ומוחמד בחיוך משיב נקודותיים, זה הכל. הקוף לא מבין מאין מוחמד מגיע והוא אומר לו, אתה משוחרר במחאות. ומוחמד שהיה באמצע השירה השיב לא, והפעם באנגלית, this is all? סימן שאלה במרכאות. ובחוזרו חזרה לביתו הוא השיב לעצמו על השאלה, this is all במרכאה. פרק שני, אחמד. בחזרתו מדי שבוע הביתה מעזרה למרפא, המקום בו עבד יד ביד עם חברו הטוב מוחמד, ובזה שמאות צופים נרגשים המתינו בכניסה לאזור ההמתנה בהיפרדם, חלקם עם דמעות בעיניים ממוחמד שהסב להם את עצומה הנדושה. אחמד חייך לעצמו מצד כאילו הוא לא קשור לעזיבתו של מוחמד לאלתר. כשמוחמד הגיע לדלת הכניסה איפה שעמד פקיד מקף מנהל שעשה לכל עובר ושב שבא סקירה קלה מה ברכושו ובדיקת חום על פי הנועל החדש, מוחמד אמר לפקיד שהוא זה שיעשה בדיקה מקיפה מה שלצידו ולא הוא זה מי שיבלגן לו את התיק טיולים, שכאילו הוא יוצא נראה שהוא הולך לצאת למסע של כמה שבועות ולא תקופת זמן מוגבלת של חודש פלוס, עד שיעברו נתונים למערכת בנוגע למה שהיה איתו בתקופה האחרונה עם התרחיש המצמרר ביער אבות. בין ברושים לאילניים רמי קומה. לאחר כמה תצלומים שהפקיד עשה למוחמד, גם בתיקו המפוצץ בכל מיני מסמכים רפואיים שעליו לזכור בעל פה כאילו הוא שייך לזה המקום שנים על גבי שנים, במסך הקבלה התקבל ארור. מוחמד עם כמעט דמעות בעיניים לוחש לעצמו בגמגום, מה עשיתי? אבל מה עשיתי?
במרכאה, לא שהוא לא עשה שום דבר, הוא עשה גם עשה דברים שמוטב לא לעלותם לכדי מודעות על הדעת, אלא מוחמד תוהה לבין עצמו על איזה דברים הוא עשה בלי להסתיר כראוי. הפקיד צעד בנענוע הכתפיים לעבר האזרח הוותיק ששהה בזה המקום כמה וכמה שנים טובות. כמעט כל מי שהיה שייך לזה המקום ידע שמוחמד הוא אבן יסוד כאן. בזה המקום מבחינה טיפולית, מוחמד שאל את הפקיד הרוסי, כמה יעלה לי אם נדלג על הבדיקה הכוללנית מה בתיקי? הפקיד לאחר ערעור ענה בכובד ראש, שום כסף במערכה, אתה שייך לזה המקום. מה אני עצמי הייתי עושה בלעדיך, סימן קריאה במרכאות. ואז מוחמד השיב לו, רק אל תשכח לעשות חיפוש ברוכסן האחורי שבמזוודתו של מנהל המערכות של זה המקום במרכא. ויצא בחיוך עם תיקו המלא בכל מיני מסמכים חשובים או פחות חשובים, מקף, את זה לא תפקידי לדעת במחאה, הכל הולך, הכל חוזר ושוב סיבוב עד שהמספר מתעגל, ויש מי שיגיד שהוא ילד בסדר, אבל אחרתה על הרעיון שעכשיו הוא יוצא מכאן ללא מענה, מתבקש מה רע הוא עשה בהגיעו עם כל מה שסחב איתו לשאר האחוזה, יעני אביו יוצא אליו בסערה ואימו בפתח הדלת מדובבת לעצמה שיר ערבי ישן נושן, ובכך היא מתאזנת ומחזירה לעצמה כוחות, יעני כך מוחמד חושב ואני כותב. אביו אומר, תחזור בחזרה למקום ממנו באת, מכאן הלכת, מכאן עזבת, ולכאן גם אתה לא תחזור כשאין לך איפה להיות. מוחמד מפליץ, מרים יד אחת ללטף את לחייו, ואז מביט לנגדו באביו האומלל, או בעצם ככה הוא מנחם את עצמו, ואומר, לכאן הגעתי שראיתי תקווה ביושרי ובחיק משפחתי, אבל אם גם לכאן אני לא רצוי, אז אלך לי לבית מלון, שם אולי אמצא לי מה להיות כגון דוגמן או גיטריסט, שתדע לך, סימן קריאה, אני אומן מתנשא, מחליק ועוזה, מתופף על חזה, בעבר הייתי רוצה להיות מטופל של רופא, אך כיום המזל הגורל התהפך ונהפכתי להיות רופא תורן ומקבץ מסמכים רפואיים לפי הסדר המתויג בקלסר, ויש לי בתיק כתף שהבאתי מעל 50 רשימות של אנשים מטופלים לפי הנזק שבעמלם. שמח לשתף, ממני יוסי אלף.